לא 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 לא, אבא קריר! זה עטף צהוב. האמנית נטלי כהן וקסברג, זאת שחרבנה על דגל ישראל, מציגה יצירת אמנות חדשה. אני השואה! חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך! מי שמחרבן על דגל ישראל נעצר במשטרת ישראל, אבל לא אמרו כלום על השתין על חנוכיה! חנוכיה לי יש! אכלתי כאילו משמש! הקקי הוא מוטיב חוזר באומנות שלי! אני עושה אומנות כל בוקר בשש! הבעיה שאני קמה בשבע! במדינה מתוקנת, במקום לעצור אותי במשטרה, היו נותנים לי קמפיין פרסומת לחיתולים מבוגרים! או נייר טואלט!